4-0 הפועל. ווילבקין פנוי לשלוש. ווילבקין מעניש. והנה טוקוטו פתאום בתוך הצבע, מעדיף מסירה מוזרה שנבלמת שם על ידי, אם אני לא טועה, אבן. זה בדיוק העיבוד שאנחנו הראינו לתחילת המשחק. וכן הנבע. ג'למנסון יוצא אליו גבוה. עכשיו הוא סוגר על ווילבקין שמצליח להשאיר את בני באחורה ולתת כדור ענק לרומן סופקין. ג'יימס יאנג קשיר לשחק, בא ויושב לו על ספסל המחליפים מתחת לעמדה שלנו, מיד ישוב לפרקט. בינתיים סופקין ונדחף על ידי אדם. סופקין חוגג שם בצבע. תראה את טוקוטו פה בצד ימין של המסך. הוא נכנס פנימה, תסתכל, הוא נכנס פנימה, הנה הוא נכנס פנימה. אבל אז הוא מחליט ללכת החוצה. עכשיו, עם מי הוא יוצא החוצה? דרק וויליאמס שם בפינה. מה עדיף? שדרק וויליאמס יזרוק שלושה מהפינה, או שסופקין יעשה פאול בסל כזה? טוקוטו ואוונס, הכדור לבני, לשלשה פנויה, לא מצליח לקלוע, סוגר יפה לריבאונד. ג'יי כהן, וכבר נע במסלול לתוך הצבע, אבל מצד ימין, וויליאמס חופשי לעוד אחד! שם אותה וויליאמס! ווילבקין לשלוש, מרגיע את האוהדים הצהובים. אבנס, לווילבקין, לאותה בלטה, עם אותה תוצאה, בסקסמן של הפועל, מכבי תל אביב, בורחת. עכשיו זה סוף שעון להתקפה של הכחולים. ווילבקין יודע שיש לו שלוש שניות להרים זריקה, עכשיו יש לו שתי שניות, מרים זריקה קשה. וואו! סקוטי ווילבקין. הכדור הזה גירד את הקצה של הפריים שלכם. שימו לב, בסוף שעון, רק רשת. ג'ייקוב בראון לאדם, נותן את האלכסון לבני, מבקש את החסימה מאורנס, מקבל אותה, נותן לו כדור לא מספיק טוב. היה שם דיפלקשן של ווילבקין, ידיים טובות. טוקוטו עם החדירה, איזו מסירה, זה מגיע לאורנס עם הדיפלקשן.